לאחור. גלוך, גלוך, גלוך! סופר גלוך! אוסקר גלוך! בוא נראה את קניקובסקי, הרוחב שלו, ושאר! איזה גול יוצא מן הכלל של תורג'מן. אולי מילונה, הוא שם אותו באחד על אחד, ואיזה הוא עובר את השואר! הוציא שם את הרוחב, מדמון עם ההזדמנות, מדמון! שוויון אחת! תורג'מן, תורג'מן, תורג'מן כל הדרך! נקי של שון קולפר דוידו מוציא רוחב ודוידה שם יפה ממשיכה אופה נועם בן ארוש עכשיו היציאה קדימה של איתן אזולאי אזולאי קומל שחר כל הדרך זו שחר הנה זה אבי כמעט כובש לא להאמין הצלה ענקית של אליאס וזה אחת אפס אליהו סבאדה הרבה באדום שם! ישראלו! הרבה הזדמנות! ניקולסקו! הרחם קם מן הקו! שולפיינדון עובר יפה, יש לו את רגל שמאל! הבדה מקבל בחזרה, הבדה בועט! שושה!